תודה. פתחנו בשיר בשעת שלום, מילים של רחל שפירא, הלחן של יאיר קלינגר, והעיבוד של... לא, של אילן דר. חכו, עוד נגיע למוביל. קצת על השיר, השיר נכתב על פי הזמנה של גלית צהל כשיר השירותרו מ-1985, ביצוע בחוריי אשר ירדנה ארזי עם להקת הנחל. 20 שנה, דבר שאולי לא ידעתם, לאחר מכן, ב-2005, הוסיפה רחל שפירא עוד בית לשיר. אנחנו לא שרנו אותו, ורבים לא שרים אותו. וזה הולך כך, ויד סמויה כמו אוספת את כל המחובים, אף משנה לא מתעייפת לראות ימים טובים. למצוא שמחה בסוף העצב, לחיות בין אוהבים, עם קרובת שעת החסד, ייכנסי לכאן ושבי. לפני שנעבור לשיר הבא, חברות, חברים, זמרות וזמרים, תארו לעצמכם שאנחנו ככה סתם נשב ונחכה, יקרה לנו, אני מבטיח, את מה שקרה לריטה. הידיים הקפוצות מתרחות, והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל, כמו שהטבע רגיל. השיר הבא שלנו הוא מחכה, מילים של ריטה, הלחן של לינה רחל, והפעם, רבותיי, עיבוד מיוחד של מוריאל כמובן. בבקשה. שירים רבים נכתבו על ארצנו היפה,
שירנו הפעם מביע כותב אהבה לארץ, לארץ כביטוי לקשת רחבה של תחושות רגשות עמוקים. אהבה לארץ ישראל המוצגת בשיר פורסת יריעה של עבר, הווה ועתיד. קשר וזיקה עמוקים לארץ ממרחק של ארצות ושנים. ביטוי של כמיהה לשמור עליה ולבנות בה חברה ראויה לעתיד טוב יותר. השיר בביצועו של הזמר חיים משה יצא לאור ב-1987. הוא היה לאחד הלעיתים בשנות ה-80 ולכבוד חגיגות 62 למדינה. השיר הבא הוא בואו נשיר לארץ יפה. מילים אבי רן טוויג, הלחן של יורם חיימוב והעיבוד שוק של מוריאל טאפ. שירנו הבא בנתיב מאולפן, מילים ולחן על אמברייר, בתרגומו לעברית אברהם לוי, בעיבוד שוב של מוריאל טאפ. Thank you.
תודה רבה. שירנו הבא, והאחרון בחלקנו לערב זה, שירים עד כאן. מילים נתן ונתן, הלחן נחשי אמן, העיבוד של גילן דמה. שירים עד כאן הוא קובץ שירים עבריים של המשורר נתן יונתן, הקובץ ראור ב-1979. המאפיינים בכל קובץ השירים הזה, תיאורים מנופי היפים של הארץ, שכול לצערנו ואובדן כבד על בנו שנפל במלחמת יום הכיפורים. שירים עד כאן. תודה רבה לכם. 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 תודה ר